הוא עולה ככה. לאן אתה יורד? לאילת. אחר כך, רבותיי, טיפה אני פונה שמאלה. כולם מחכים לזה כבר שנים שתעשה לנו את זה. אני ישר קופץ פה למעלה למטולה, ופה במטולה. יש פה מטולה. עכשיו, במטולה, רבותיי, תתארו לעצמכם שזה קרסר פה, כן? אני מטייל פה, אני כאילו, מניקים אותי פה למעלה וזורקים אותי לאילת, ומפה מתחיל הפונקציה שלי. תבעו את הקירות לפני שבוע, זה היה מאוד. לרדת, אז זה השחור, כן? מפה טיפה הוא יורד, כן? ופה הוא יורד, ובנקודה הזאת הוא מקבל מקסימום, ופה הוא בעצם עולה עוד פעם. הוא הולך לסוריה. אני לא יודע, כאילו, הסיטודה היא לא נוגעת בו, לפונקציה. סיימון, שנה שלמה אנחנו מחכים לזה. שנה, כל יום מישהו אחר מראה לנו את זה בווידאו. כל יום. תגידו, it's not fun. It's all fun, man. שאתה יודע.